Филипп Доле, ты кищи. Гиль, бармица. Гова, бей лебей. Мишкаль, рэвэ долев. Цэвэ энайм, бли айнара, тьфу-тьфу. Офи, аба, минус има, кафуй ваня. Яцану лахкор. אמא של פיליפ. איך הוא היה בתור תינוק? то складывается ощущение, что было столько всего, что этого не видно ни конца, ни края. עמוס, לך יש משהו להגיד על פיליפ? זה לא נאום לאומה. זה לא נאום לאומה. לא. וניה, תגיד לי, מה אתה חושב על פיליפ? אתה חי איתו כל חייך. אין מסקנות. כולם יודעים שפיליפ מלאך, תלמיד מצטיין, סקסופוניסט, שחקן, קוסם, נהג מרוצים, עוזר בבית. אבל כל משפחה טומנת בתוכה סוד. הכיסא. תמיד בארוחה משפחתית באים אורחים, ותמיד חסרים כיסאות. יום אחד, פיליפ מתקשר לעמוס ואומר, מצאתי ברחוב עגלת כיסאות, ואני לא מצליח לגלגל אותה במעלה הכביש. האבא, כמובן, זורק הכל והולך לעזור לבן שלו. מאיפה העגלת כיסאות? האם היא באמת עמדה באמצע הכביש? מי השאיר שם את הכיסאות האלה לעולם לא נדע, אבל מה שהבנו זה שלכל תכונה יש לו רשימה.